my wrongs, I have just begun. Ain't no mercy, ain't no mercy. טוב, מה קורה אנשים? הגעתם לערוץ שלי והיום אני אשחק במיינקראפט ולמעשה זה הסרטון גיימינג הראשון שלי במחשב כי בדיוק קניתי מיקרופון חדש וגם אני מזמין עוד כמה דברים מהאינטרנט. אני מזמין עכברי גיימינג ואוזניות גיימינג הרבה. יהיה לי איזה, זה יהיה עוד, תגיע עוד איזה חודש ואני אעשה איזה סרטון שאני אקבל את זה בואו נתחיל לשחק. שנייה על זה. יפי. ומה דמו? שנייה רגע. הנה. יש לי גם פה נקודה של מודים, אבל עשיתי את זה לפני הרבה זמן וזה כבר 1.710. תחשבו כמה זמן. לא בא לשחק בזה כי זה... יש אבל איזו נקודה חדשה של מיינקראפט, הבנתי בחבר שלי שיש הרבה בלוקים חדשים, אז בואו נבדוק מה הם. בוא, אני כבר החלטתי שזו נקודה טובה. אף פעם מיינקראפט לא ניתן לי כזה מהר. סליחה. נו. טוב, אני אחזור לכם שזה... לא משנה. רק הייתי צריך לדבר לפני כמה דקות. נו. ישר לא מגיב. אבל טעיתי בוא נעשה עוד פעם. אני אחזור לכם שהמיינקראפט יעבוד. טוב, חזרתי, הפעם זה לא עבד מה שעשיתי ואולי בוא ננסה למצוא איזה מישהו בעצור. לא. מה? זה פארקור. יאללה. לא. אני לא עדיין ברמה של... בסדר, אני רמה, אני מתחיל עם תיבות בונוס. יופי. תכתבו בתגובות מה אתם אומרים על האינטרו החדש שלי, הוא גם היה בסרטון הקודם שהלך להוריד קמטס סטודיו. בואו נעשה את הטריק הזה עוד פעם אחת אחרונה. מיד חוזר. בסדר, טוב, חזרתי. בואו נראה את הנקודה הזאת. רגע, שנייה, לא אמרתי שאני אעשה את הסיקור על הנקודה. כן. אז מסתבר שאני חובר עכשיו ליצירתי. שלאגים. יש המון לאגים. מה?
T. game עוד אחד. דוק מה זה הנקודה החדשה הזאת. יש את הטוטם הזה, אבל אני עדיין ניסיתי למצוא המון זמן. מה? ניסיתי למצוא אז המון זמן את המקדש הזה. שנייה, לא? אוקיי, לא משנה. ניסיתי כבר המון זמן למצוא את המקדש לא יודע, יש איזה מיתוס כזה על... מה? יש ביצה עכשיו. עשיתי 2, נכון? זה לא אחד מחובר כזה. כן, נזכיר את השחור. מה זה מרטש? What the fuck? וואי! גדול. זה איזשהו זומבי? סקלטון. נו, מה זה הלאגים האלה? נו, זה בטח זה. מה זה? וואי, גדול! אולי הם קשורים באמת למקדש הזה. נדע כמו עם הבלוקים החדשים. באמת יש מקדש. זה לאגים מטורפים, יו. נסתדר, יאללה. זה אני מכיר. בואי, תקווה. שיקוי סמיך? רגיל ענב, איך זה עושה לבחילה. זה עושה לבחילה. סיום. הטועה הזה. הם בטוח קשורים למקדש הזה שם. What the fuck? טוב, אני לא יכול להתמודד עם זה, עם הלאגים על יותר. כן, טוב, זה הסרטון להיום. זה היה סיקור על הנקודה החדשה של מיינקראפט. תחזרו על הלייק, על הסאבט, אני לא מבינים כמה זה עוזר לי, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.